בגיל צעיר אהב לישון ולהתקרבל, הוא ספורטאי וגם בשן רציני מאוד. ביום שבת בבוקר מפנק הוא עוד ועוד, מפני שהוא אומר זה לא פשוט, גיל בר מצווה זו אחריות, בחיים אתה הופך לבוגר, זה הולך להיות מסור רציני ומאתגר. משחקים בנייד שלו, אפליקציות טכנולוגיות מה אין לו, לפעמים שוכח הוא שהמורים באים, ואופציה לך לטלפון זה לא נעים, מפני שהוא אומר זה לא פשוט, גיל בר מצווה זו אחריות, בחיים אתה הופך לבוגר, זה הולך להיות מסור רציני ומאתגר. עוד מעט הוא בתיכון, אחר כך צבא, אם ביבי בשלטון אין כל סיבה לדאגה, אוניברסיטה קצת חול, סוף סוף אישה, שני ילדים כלב, ווילה עם גינה, מפני שהוא אומר זה לא פשוט, גיל בר מצווה זו אחריות, בחיים אתה הופך לבוגר, זה הולך להיות מסור רציני ומאתגר. הוא אומר זה לא פשוט, גיל בר מצווה זו אחריות, בחיים אתה הופך לבוגר, אבל חברים טובים זה דבר שישאר. הוא אומר זה לא פשוט, גיל בר מצווה זו אחריות, בחיים אתה הופך לבוגר, אבל חברים טובים זה דבר שישאר.